תיסע. או. בוא. תיסע בבימבה. וואי, איך הוא נוסע. טרור באיילון אתה תעשה. בוא, נגמר. עוד הפעם? יאללה. תסתובב, כן. תסתובב. יפה, יאללה, תיסע. תיסע. מה קרה? מה? אבא לה? לא, עכשיו אתה נוסע בלי אבא לה, אתה נוסע לבד. תיסע. זה גאון. יפה. עכשיו תגיד איזה כיף היה לנסוע. היה לך כיף לנסוע? אמא! אמא? בוא נלך לאמא. בוא נלך לאמא. יאללה, הולכים לאמא.